עזב את הדייג, היה לנו חוויות משותפות ועזבתי את זה כי אין מה לדוג יותר. ואני לוקח דבר אחד מהמשימתיות שרפי חינך אותנו. יום אחד אני נכנס לשירותים ואני רואה את רפי פשט את החולצה ומנסה להוריד כתם דיו שהיה לו עד בתוך הכיס. ואז הוא נער לאיזה פגישה ואמר לי, ויקטור, תעזור לי בבקשה להוריד את הכתם הזה. אני לוקח את כל הזמן שלי עכשיו בעולם, אומר לרפי, הוא הולך להביא לו את החולצה החדשה מהחדר, ומתחיל שפשף בכוח, שפשף, טרח נקרא החולצה. עכשיו, מה אני עושה? רץ לדוד אברהם, דוד, קראתי את החולצה של רפי, אני לא יודע מה לעשות. נסענו באמצע היום לרמת גן, קניתי לו חולצה חדשה. אמרתי לו, רפי, ניקיתי, אבל רק עם בצבע אחר. זה מתאים לך. זה רפי, הוא נתן לי משימה, לא רואה בעיניים, הולך עד הסוף. עד שזה נקרא.